אם זה היה תלוי בי הייתי עדיין ממשיכה בעשייה, אני לקוחה אחת על אחד, אורי הוא הבן אדם שחולם בינינו, אני יותר העשייה נמלה בפועל, וברגע שהוא ראה את הפוטנציאל של החלקות שיער, וגם יש לו את הראייה הכימונאית והראייה השיווקית, שהוא חושב הרבה יותר בגדול, הוא אמר אנחנו הולכים ללמד, אנחנו הולכים לשווק, אנחנו לא רוצים להיות אלה שרק עושים את ההחלקה, אנחנו רוצים גם לעזור לאנשים, וגם יותר להתפרנס ולהגדיל את ההכנסה, ולראות את הדברים הרבה יותר בגדול. ואני לא חשבתי שאני יכולה ללמד בכלל, לא חשבתי שאני יכולה לעשות את זה, כי אף פעם לא לימדתי, וגם לא למדתי איך ללמד. אין קורס בארץ לאיך ללמד החלקות שיער. יש קורס החלקות שיער. ואז הוא בא עם הרעיונות האלה, ועקב בצד הגודל עוד קורס ועוד קורס, אחד ועוד אחד, ואז אתה רואה נשים מתחילות להצליח, מתחילות לחזור אליי, מתחילות להזמין שוב ושוב בקבוקים, להיות מרוצות מהחומרים, לקבל פידבקים של יואו, זה החומר הכי מהמם בעולם, או איזה כיף היה הקורס ותודה. ולאוזן, המלצות. כן, מתחיל לגדול ולגדול ולגדול. עד שזה ככה מתחיל לתפוס תאוצה, והגלגל מתחיל להתגלגל, ואתה מרגיש טוב, ואתה מרגיש שזה עובד.